טוב, יאללה חברים, קחו את זה קודם, קודם את זה. פסקה כ"ט, נכון? לא, קודם כל קוף נ"ו. קודם, זה לא עוזר, אני אומר לך, יש מאמר שאין אותו. כן. כבוד הדת, כבוד הדת. מה זה, מאיפה זה עבר? כן? לא הבנתי, הרב, מה... אז אני אומר, זה מאמר שאני רוצה ללמוד אותו קודם קצר, ואז נחזור לראות את התשובה. אפשר לדעת איפה זה, נתקבע... זה לא נמצא בזה. אה, זה לא נמצא בזה. איפה זה קשור? מה זה קשור? שיעור בוקר בדירה. שיעור בוקר בדירה. מה? כן? קחו, קח את זה. איזה עמוד לא אמרת? זה קצר, אה? איזה עמוד? קוף נון וב, בסוף. יאללה. אני מתנצל שאני חותך יחסית מוגנן, כי יש לי שעתיים נסיעה לחתונה. שירבו שמחות. בוקר? בוקר שלנו? לא, דווקא מישהו שאספתי על הדרך מהחיים. אורגינל? כן. החבר שלך מהצבא? בן 39? לא, זה היה השבוע שעבר. כן. שריך הרב. טוב. יהי רצון שהלימוד יביא אותנו לידי מידות טהורות. אמן. עזרת השם, זו הנקודה העיקרית. מידות טהורות, ליצור קידוש השם איפה שנמצאים, זו הנקודה העיקרית. והיא עבודת השם שלנו, והנקודה העיקרית שאדם לומד, מתפלל, לומד תורה, חי את השם, לומד ומקדש שם שמיים. קוף נון וב, קוף נון וב. אחים, תביא, תביא. יאללה, אני רוצה שתדע לבד. קוף נון וב. פרקי ההתקרבות של הדור, של תשובת הדור. בסדר? זו נקודה מאוד חשובה, עקרונית שאנחנו לומדים. ארבעת הפרקים של החינוך של הדור שנתרחק מקדושתה של תורה, צריך שיתקרב על ידם אל מקור הקודש, הם. יש ארבע, כן, ארבעה פרקים שהחינוך של הדור שיתרחק מקדושתה של תורה, אנשים שיתרחקו מהתורה, יתרחקו מהתורה, איך תקרב אותם? רגע, ארבעה דברים שדרכם אפשר לקרב את זה? כן, מה השלבים? מה השלבים לקרב יהודי לתורה? אדם הוא רחוק מתורה? אתה צריך לקרב אותו לתורה? אתה רוצה לקרב אותו לתורה? מה השלבים? מה השלבים? בסדר? מה השלבים? השלב הראשון, כבוד הדת. השלב השני, חיבת הדת. השלב השלישי, הכרת הדת. והשלב הרביעי, קיום הדת. עכשיו נסביר דבר דבר, בסדר? אין שום אדם מישראל יכול לסלק את עצמו מכל מה שנוגע לכבודה של דת ישראל. שאיך שיהיה נשקע בדעות זרות ורחוקות, הלא בתור בן לאומה הוא חיה בכבודה. על פי הכרתה הכללית שמאוחד בה עם כבודתה, שכל אוצר הכבוד שלה ספון בקרבה. זאת אומרת, אין אדם ישראל שלא צריך לכבד את התורה, לכבד את הדת, לכבד את המסורת, לכבד. אין אדם ישראל, אין. השלב הכי ראשוני, השלב הכי הכי ראשוני זה לפני החיבה, לפני אדם מגיע לכנסת, שם כיפה. אדם מגיע לכיפור, זה. אדם מגיע לאירועים שהם במסורת, שמה שנקרא, בלוז, בלוח זמנים של השנה, של עם ישראל, חנוכיה, ארבע מינים, משהו שאנשים רואים, הם שלהם כבוד לדבר הזה. מה אם מישהו בכלל המקד? אז הוא אומר, קודם כל תדע, אתה צריך ליצור אצל הבן אדם שלב ראשון, לפני שלב ראשון, קודם כל כבוד מינימל, הוא מכבד אותך. דוגמה לזה אמרו לי למשל אתמול. אמר, הרב זין שליטה, ראש ישיבת חיפה, ראש המכללה, הרב של המכללה של הטכניון בחיפה. אמר הרב זין שליטה, אומר ככה, אומר, אחד התלמידים שלו היה בצבא ומחלקת בייניש, בסדר, מחלקת בייניש, הסדרניקים. והביאו להם מדסניקית. לא עלן, זה לא עלן. הביאו להם מדסניקית. הוא אומר, מה עושים? באתם לפניה.
מה עושים? לא, אומרים, תקשיב, אנחנו מחלקת בייניש. אז אמרו לקצין שלהם, לממם שלהם, אמרו לו, תקשיב, אנחנו לא יכולים לרוץ איתה. מה, אתם לא מכבדים אותה? מה, יש לכם? מה, היא תיעלב עד שהיא באה? שמה, אבל היא לא צנועה, היא לא צנועה, היא באה עם טייץ קצר. אנחנו לא יכולים לרוץ איתה, לא הבנתי. אחי מחבל אותה. קיצו, אה? אחי מחבל אותה, שלא תרוץ. אז אחד התלמידים של הרב זיני שלי תהלך אליה. מה, אתה לא נורמלי? מה, אתה מדבר איתה? מה, תקשיבי. תקשיבי. אנחנו פה מחלקת בייניש. ואנחנו מאוד מעריכים את העבודה שלך, שאת עושה. ואנחנו פה פשוט מאוד, אנחנו באנו מהישיבות. וקצת זה מסובך לנו לרוץ אחרייך בצורה כזאת. אנחנו לא רגילים, אנחנו לא רגילים לרוץ ככה. אנחנו מכבדים אותך, ובאמת, אנחנו פשוט לא מורגלים. אנחנו כולנו מחלקת בייני של בני ישיבות. לא מורגלים, לא מורגלים לדבר כזה. אז אמרנו, ברור, מה, ברור. מה ברור? המפקד שלנו, הקצין, אמר שאת עושה לנו מדס. הוא אומר, אני אטפל בזה. היא הלכה לקצין, אמרה לו, תגיד לי, מה אתה נורמלי? שאני לא אכבד את החבר'ה? החבר'ה לא רגילים, אני אבוא, אם אני צריך שאני אעשה, נעשה את המדס, אני אתלבש אחרת גם, אבל... רק תגיד לה, לא מבני, כולם פחדו, איי, להעליב אותה, לא להעליב אותה, תגיד, תדבר איתה. דברו איתה, תגידו לה, מה הבעיה? היא יהודיה. מה יש לה? יש לה כבוד לדת. יש לה כבוד, היא מכבדת. למה אני חושב שהיא חושבת כאן הכבוד שלה, שמה שהיא צריכה לעשות? אף אחד לא דיבר איתה. לא אמר לה, תקשיבי, אנחנו לא מורגלים לזה, אנחנו לא... אז מה, הוא דיבר איתה, ביקש ממנה, והיא קיבלה אותו, לא, היא קיבלה את כל המחלקה. אבל לדעת זה כאילו דבר טבעי שיש ליהודי? זה דבר שכשאתה רוצה לקרב יהודי, לפני שאתה מקרב אותו לעשייה, קודם כל לכל דבר של תורה ועבודת השם, שלא כבוד לזה. שלא ייצור זלזול. רובם יש לדברים מסוימים שאמרנו. משהו לפחות אבל כאילו. אמרנו, יום כיפור, זה דבר שהוא מאוד מקובל. סוכה גם לאנשים שלא שומרים תורה מצוות, עושים סוכה הרבה פעמים. החילונים אוהבים את חגי ישראל, זה כיף. כן, חנוכה, אנשים אוהבים אור, אנשים אוהבים פורים, אנשים אוהבים להתחפש, לא משנה, כן מרדכי, לא מרדכי. אם אני לא הולך למסלול בין, אז מה אני יכול להגיד? אז אני אומר, אותו, אתה, זה מה שאמרה פה, אתה יכול ללכת להגיד, אני או רץ מלפניה, עוקף אותה, או רץ מאחוריה, או תחליט עוד כמה אתה יכול, או שאתה הולך ל... אני אסוס ככה. לא, אה? אני יותר סוס אם אתה רק מתפנה. או שאתה הולך למפקד ואתה אומר למפקד, אני צריך להשלים את המדס הזה, אני אשלים אותו. תלוי מה, איפה, איזה סיטואציה אתה תהיה, עם איזה מפקדים וזה. אבל אתה צריך להביא את עצמך, אני בתחילת הטירונות שלי, כתבתי למשק איתש. ולפקידה הפלוגתית, כתבתי להם, שלום וברכה, אני פרץ, וזה, אל תעלבו אם אני לא מדבר איתך, לא, אל תעלבו אם אני לא מדבר איתך יותר מדי, אני משתדל להתרחק, אני שומר גם, כאילו, אכבד את מה שאת עושה בפלוגה, וזה גם אנשי הכיתה שכתבתי לה, תקשיבי, אני, אל תעלבו, אם אני לא תמיד אומר שלום, אם אני לא תמיד זה, אני פשוט, אני משתדל לדבר פחות עם בנות, ו... עכשיו, מה קורה בדרך כלל עם הפקידה הפלוגתית ועם המשקיות? אז בדרך כלל לוקחים אותן לפינת אישור, היא יושבת על הגברים, וזה, ודיבורים, וחיבוקים, ו... בסוף הטירונות, שקיבלנו את הטירונות, אמרו להתקדם שקיבלנו את הקומטה, אז גם אלירן הפקידה הפלוגתית וגם עיניו המשקית תש, הם אמרו לי, איי, פרץ, וזה, איך אנחנו מכבדות את זה, איך אנחנו זה, וזה, ותודה רבה לך, וכל מה שעשית במחלקה, בפלוגה. הם מאוד כיבדו את זה, לא היה להם בעיה עם זה. אמרתי להם בצורה מנומסת, דיברתי איתם, שלא יעלבו, שלא ייפגעו, כיבדתי אותם. והם כיבדו חזרה, אנשים רוצים לכבד. כשאתה אומר לאנשים בצורה פשוטה, תקשיבו, זה, אבל זה הבסיס של לקרב אנשים. לקרב אנשים, דבר ראשון, תקשיב שיש לך כבוד לדבר. אתה מגיע לבכנסת, שים כיפה. אני מבקש להגיד את זה לאנשים. אתם צריכים ללכת לצבא, גם ממקום כזה, שאתם לא רוצים רק לעשות את המשימות הצבאיות, זה לא רק זה. גם מצווה לקרב יהודים, זה בסדר גמור להגיד לאנשים לבוא לקבלת שבת, לשיר זמירות שבת,
להביא אותה מי ש... את שילוד, יש מישהו לא עלה לתורה, את שילוד, רוצה לעלות לתורה. רב, לא נעים להגיד למישהו, אח שלי, שים כיפה על הראש. לא, תגיד לו, תגיד לו, שמע, בכנסת, תגיד לו, אם זה בסדר, אם זה בסדר מצדך, זה בסדר. יש כבוד ל... לא, רוב האנשים הם לא מתנגדים, הם בכלל לא מתנגדים לזה. אנשים מכבדים, אנשים מכבדים. לא, למה לא נעים, הפוך. אתה רוצה לו ככה, הוא מבין את ה... לא, אנשים ואנשים שמחים. לא בשלחנים, אבל הרב, כולם שם... אנשים שמחים, חיילים שמחים, אנשים רוצים, שלום. אנשים רוצים, על מה אתם מדברים? אנשים רוצים, רק תגידו להם את המילים הנכונות. לכן אני אומר, השלב הראשון זה... גם אם יש אנשים שהם רחוקים, השלב הראשון של לקרב יהודי, יש לו כבוד לזה. תראה אותו שהוא מכבד אותך, הוא מכבד אותך, בשבת הוא לא, בשבת הוא לא סתם ככה מדליק את האור. בשבת הוא לא סתם עושה דברים, מוזיקה, למה הוא לא שם מוזיקה חזקה לידך? הוא מכבד אותך, כן? אבל זה שלב ראשון. השלב השני, שזה קשור לכל אחד מעם ישראל, אין שום אדם ישראל יכול לסייק לעצמו בכל מה שנוגע לכבודה של עד ישראל, שאיך שיהיה נשקע בדעות זרות ורחוקות, לא משנה כמה הדעות שלו שונות, שמאלני, לא יודע, מרץ, דעות, מה שאתה רוצה, אחי. הלא, בתור בן לאומה, הוא חייב בכבודה. אתה בן של האומה הישראלית, אתה ישראל קודש. צריך להגיד את זה גם לבן אדם לא, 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 לא דתי. תגיד לו, אתה ישראל קודש. אתה בן לאומה הישראלית. כי בהיותך בן לאומה הישראלית, תכבד את זה. תכבד את זה, תכבד את התנ"ך, תכבד את ספרי הקודש, תכבד את השבת. לא אמרתי לשמור, תכבד. אתה רואה בן אדם לך שומר שבת, תכבד את זה. אל תזלזל בזה. זה כבד, לכבד. עכשיו, הדבר הבא. אחרי שחובת הכבוד יתמלא, יבוא התור לפתח את רגש החיבה לדת, אשר היא דבר נמנע אם הכבוד לא יקודם לך. לא יכול להיות שאדם יחבב משהו אם הוא לא קודם קיבל אותו. אחרי שהוא מכבד את הדבר, הוא אומר, עכשיו מה? אני יכול לעבוד על לחבב אותו. אז אני כבר יש לו כבוד למה שאתה יכול להגיד לו, שמע. אני לא אמרתי לאנשים, בוא תניח תפילין. אבל אמרתי לכולם, כולם ידעו. תפילין פה. תפילין פה, מי שרוצה, תפילין שלי פה, להניח, בבקשה. בקה, בוותיקה, במקים, תמיד, תפילין פה, מי שרוצה. מלא הניחו. מלא הניחו מעצמה, וחלק אמרו לי, אני לא יודע, אז עזרתי להם. אבל אתה צריך להגיע למקום, אתה תהיו לכם, העיקרון אומר ככה, בכל מקום בחיים, אם אתה לא משפיע, אתה מושפע. אין לעמוד במקום. אין, תשכחו מזה, אין דבר כזה לעמוד במקום. אם אתה בראש שלך משפיע, אתה מתקדם. אם אתה לא משפיע, אתה מושפע, נקודה. יש לך אמירה מאוד ברורה. גם בצבא, גם בחסד שאתה עושה, גם בלימוד תורה. אני משפיע, אני מכריע, אני קובע איתים לתורה, אני הולך ועוזר לאורים שלי באופן מעשי, אני עוזר לאמא להכין שבת, אני עוזר בניקיון, אני פעיל. אם אתה לא פעיל, אתה נפעל. לא שאתה אומר, לא, שום דבר לא יהיה. לא, לא, החברה היום היא קשה. אתה צריך להיות מוכן, להיות בעמדה של השפעה. נקודה מאוד קריטית, כי לפעמים אתה אומר, בסדר, לא משנה, נראה מה נזרום. לא, אל תזרום. אל תזרום, תגיד את האמירות שלך. תגיד את האמירות שלך, תגיד את האמונות שלך. אל תגיד, לא נראה מה יהיה, לא, לא, לא. תגיד, חבר'ה, זה לא מתאים, או אם לא אכפת לכם, אני זה. אתה הולך לאיזה מקום, אומר לך, תקשיב, יש סוכות וזה, עכשיו הולכים כל המחלקה לאיזה מקום. יש סוכה, אין סוכה. אל תגיד, אני אחכה בסוף לראות אם יש סוכה, ואם לא, אני לא אוכל. לא! תדע, כשיש סוכה, מה הבעיה? אני לא יודע מה, לא נעים, מה עכשיו כל הצוות יהיה בגללי. הפוך, תזכה את כל הצוות. מה הבעיה? הם בשמחה יבנו איתך סוכה. לא עושים על האש, להגיד, בטח תגיד, תגיד, אני עושה את הקניות. מה הבעיה בזה? הפוך, ישמחו שאתה תעשה במקום שהם יעשו. תגיד, תגיד את האמירות שלך. המפקד היה אומר לי, הייתי, גם אני לא הייתי במחלקת בנש, הייתי שלוש שנים במחלקה רגילה, הייתי חפש שלוש שנים, הייתי אחרי קורס מקים, יצאתי, רק בקורס קצינים יצאתי, במילואים יצאתי לקורס קצינים. כשאני היה לי משהו, היה לי תפילת מנחה,
כולם שתקו, מה לא נעים, נגיד מנחה, נגיד ערבית, מה לא נעים, מה לא נעים? תגיד המפקד, מילת מנחה. אני יכול להגיד המפקד, אתה רוצה לעשות מסעודה, תגיד המפקד, תקשיב. לא לחוץ לי עכשיו. מנחה אפשר בין אחד להיום, בסדר? בין אחד לארבע וחצי. אני צריך 20 דקות. מה, ארוך וזה? המפקד, אני צריך רבע שעה. בעיקרון מתקלי 20 דקות, אם אני זוכר אותו, או רבע שעה, צריך לסגר. בעיקרון גם, לא משנה אם אתה... לא משנה. זמן קרית אחר כך. בשייטת יש להם 7 דקות לארוחת צהריים. צריכים לאכול ולהתפלל תוך כדי. לא, לא, לא נכון. זה מגזים, אחי, מה אמרו לאכול? עוד שלי עכשיו, שייטת הם חופרים ויתרו על כל הדברים המתקלים. לא, 7 דקות זה לא נשמע לי סביר. מה, טירונות או לוחמים? אשרי השבבת. לא יודע. לא, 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 לא. אף זה הגיוני? נשמע לי לא סביר. לא, נשמע לי לא סביר. נו, אני יודע מה קורה. אני פוגש את החבר'ה. נשמע לי לא סביר. זה דברים... לא, לא קשור. עוד פעם, יכול להיות שאנשים מצפצפים על החוקים. אחי, ככה לא ככה, אבל ויתור על מה? על החיים הרוחניים שלך? לא הבנתי, הם חותמים ויתור על החיים שלהם. זה הבן דוד שלך זה. הם חותמים ויתור על חותמת קריאות. הוא לוחם בשייטת? הוא דתי? סיים את השאס. אה? נו, אז איך הוא בטר? אה? איך הוא בטר? הוא מתפלל. בשבע דקות. שבע דקות שחרית? לא, מנחה. אה! אפשר להניע מנחה בשבע דקות. לא, אפשר, אפשר, לא, לא גם לאכול אבל. אז הוא לא אוכל, נו. הוא בקושי אוכל. אז הוא לא אוכל, בסדר, מנחה 7 דקות, עוד יכול להגיד 18-5 דקות, אשרי, יכול להיות דבר כזה, לא יודע, כמה לוקח 18? אז הוא לא אוכל. אז הוא לא אוכל. אה? אז הוא לא גדול. 18-5 דקות. כן. קיצור, הלאה, הלאה. אבל תקשיבו, חברים. חברים, זה לא הנקודה, הנקודה היא לא להגיד דברים, הנקודה היא לדעת איך אתה דורש אותם נכון. הנקודה היא כאילו איך אתה דורש נכון את הדברים, בצורה נכונה. שבת, אומרים לך, אחד החבר'ה עכשיו שאל אותי. שמו אותו בערב שבת באיזה מוצב. אוקיי? שמו אותו. המפקד שלו החליט לעשות חילוף. לא, תקשיב. אני לא הולך עכשיו לחילוף. קח מישהו אחר, אני לא הולך לחילוף. מבצעי. לא הבנתי, לא יכולתי לדאוג את זה אתמול. מה אני משנה אם אני פה? לא, לא משנה את זה. אז תקח מישהו אחר. לא, מה, לא נעים. לא נעים, בשם המבצעי, לא נעים. מה לא נעים? שבת. הוא לא עלה לרכב. התעקש, לא עלה לרכב. אמר חבר'ה, זה לא מבצעי? כן, שום סיבה שאני אלך עכשיו לרכב. המפקד שלי ניסה להתעקש אליו, שכאילו ראש בראש, הוא יעלה עכשיו לרכב. אמרת לך לא זה פקודה. לא עולה. אבל הפקודה לא חוקית. לא, עוד פעם, אבל אה? אז עוד פעם, הוא אמר לו המפקד מראש, תקשיב, המפקד. אמרת שאתה בא לקח אותי ב-10 בבוקר. הייתי יכול לבוא לאיפה שאתה רוצה. חיכית לפני שבת, לא יודע לסיבות. לא יודע, אני לא עולה עכשיו. זו נקודה מאוד חשובה. המפקדים רואים שאתה רציני בעבודת השם, בעירת שמיים, מכבדים אותך עד הסוף. איך אני יודע אם זה... אתה יודע, עוד פעם, אתה תמיד צריך לעבוד... למה אני אומר את זה? לשאול אותו פשוט לפתור לראות את זה. אתה צריך להיות מסודר. להגיד למפקדים, המפקד, שחרית, זה מהבוקר עד זמן תפילה. עוד פעם, אם זה מבצעי, אז לא מעבירים כוחות באמצע מבצע. מעבירים כוחות כדי לאוורר את האנשים, בסדר? לאוורר את האנשים, הוא אמר לו, תקשיב, אני עד הבוקר אין לאוורר את מי שאתה רוצה ואני איפה שאתה רוצה. הוא אמר לו מראש, עד חכה לרגע אחרון של שבת, כי בשבת אני לא עולה. זה לא מבצעי. יש אנשים בעמדות, רוצה לאוורר את האנשים, אין בעיה. שבת אני לא עולה. לא תמיד אפשר לדעת, אבל... אתה צריך לחשוב קדימה. אבל הכי מסע זה נקרא בשבת, למה שמישהו יוצא... אתה צריך לחשוב קדימה. בתור יהודי תמיד תחשוב קדימה. מה החג הקרוב? איך אני חוגג אותו? איפה תהיה לי סוכה? איפה יהיה לי מצות? איפה יהיה לי שופר? אתה צריך מראש לדאוג לעצמך לדברים האלה. ומה יש את הרבנות בצבא? זה התפקיד שלכם, לא? לא הבנתי. אתה תדאג מראש לקחת מהרבנות. לא אמרת לך תדאג מראש. לבנות יסוגות וזה? הכל. אבל... קרה לך שבראש קראת באיזה חג לארגן משהו מראש? ונתקעת?
לא זכור לי. לא זכור לי. לא זכור לי. אבל אני רק אומר לכם, אבל אנחנו קצת סטינו מהנושא המרכזי, אבל אני אומר, אתם צריכים לדעת, כבוד הדת, אנשים מכבדים. חיבת הדת, אנשים מחבבים, אם רק אתה מאים עליהם את זה. כשהם רואים בן אדם שהוא נותן כבוד לדעת, והוא חי את התורה וחי מצוות, ויחד עם זה חי עם החבר'ה, ונותן לחבר'ה מוטיבציה, אז החבר'ה לא פותחים מילה עליו, כשהוא הולך לשחרית והם עושים מטלות בוקר. מילה לא אומרים. מילה. כי הם רואים שאתה על זה, ואתה רציני, ואתה מכבד את השם, ואתה מכבד את התורה, ואתה מכבד אותם. וכל מה שאנחנו עושים בתורה ומצוות זה לא דבר פרטי. איך אמר הרב יגאל לוינשטיין שליטה? הרב יגאל לוינשטיין אמר באחד הכנסים שהיה למכינה לפני, נראה לי, שנתיים, אז היה, לפני הקורונה, היה כנס שלפני פורים סיימו כל המכינות מסכת מגילה. אז חלק סיימו את כל המסכת, וחלק סיימו רק, חילקו את המסכת מגילה, כמו שאנחנו עושים בצלש, כל אחד דף אחד. אז בכנס של 500 תלמידי מכינה, שסיימו את מסכת מגילה או את כולה או חלק ממנה, עלה הרב יגאל, היה שם את ראש המכינות, ראש מכינת רבין, שאלתי משהו זמיר, זמיר משהו. זמיר משהו, לא זוכר? זמיר הזה עלה, הוא לא דתי, הוא לא דתי בכלל, גם לא בדעות שלנו בכלל, אבל הרב יגאל עלה ככה בעזות קדושה, אמר לו, זמיר, תקשיב, איפה המכינות הלא דתיות? זה לא, תורה זה לא לדתיים. זה אירוע של כלל המכינות. אז מה אם הם שימו למסכת מגילה והם לא? אבל תורה זה לכל עם ישראל, אל תתבלבלו. בעזו דקדושה אמר את זה. כלום, הוא צחייך. אתם אל תתבלבלו, תורה זה לא לדתיים. תורה זה של עם ישראל. אתה אומר, אוי, תורה זה בעיה שלי, השחרית זה בעיה שלי, מנחה זה בעיה שלי, ערבית זה בעיה שלי, שבת זה בעיה שלי, סוכות זה בעיה שלי, חנוכה. לא, זה בעיה של הפלוגה, של המ"פ, של המג"ד. מג"ד שמבין שהוא דואג לחבר'ה שלו לתפילה, אז הגדוד יותר חזק, החטיבה יותר חזקה. סיפרת לכם את הסיפורים ארבעת המינים במשק דת, לא? לא. סיפרת לכם בטוח. לא? היה אחד המשקים שבקשר איתי, בקשר עם צלש. שבסוף אמר לה, המפקד, אתה רוצה... למחת הוא הלך. הלך עד המחת, הלך למפה, הלך למגן. היה איזה... אחד מרכז מוק הזה, שהוא בקשר, לא משנה, אחד שהוא אחראי על כל מה שקשור, עוזר לרב בצבא. אז הוא התלהב שהוא הביא למפקד, הביא ליטול ארבע מינים. אז אמרתי לו, הבאת למק שלך? כל הכבוד, מה עם הממם? הוא אומר, הממם? הממם, מה אני אגיד לממם להחזיק ארבע מינים? נו, מה באמת? הוא חצי אלוקים הממם. טוב, הציע לו, אמרת, תקשיב, בשביל מה יש לך? בשביל מה אתה בתפקיד? בשביל מה אתה בתפקיד? הציע לו, הממם שמח. נתן ארבע מינים. אמרת לו, טוב, נצוי, וואי, הבאתי לממם, וזה ארבע מינים. אמרת לו, מצוין. מה עם הממפי? ממפי, אני, מה לי ולממפי? כאילו, מה, אתה גנוב, כאילו, מה, אני... בסדר, הוא אמר לו, תקשיב, לא הבנתי, מה הבעיה, מה הוא, זה, תציע לו ארבע מינים, הוא יהודי, יש לו כבוד הדת, הוא אפילו יכול לחיבת הדת, מה הבעיה? תגיד לו, ארבע מינים, מצווה, סוכות. הציע לממפי, דפק לו בדלת, היה מאושר, הממפי רצה. והפי קשב, מה, אתה לא יודע מה היה, וזה מטורף, המפקד הפלוגה רצה, וזה, והיה מטורף, ונשמע חבל הזמן. מצוין, מה עם המגד? השתגעת המגן, מה, מפקד הגדוד, כאילו, מה, אני הולך להגיד לו את זה במיני, מה לא ולתורה, מה לא ולמצוון, אבל תקשיב, לא הבנתי, אמרת את זה על הממם, אמרת את זה על הממפי, למה לא תנסה את המגן, היא כבר אז כבר. טוב, הלך למגן וזה, אמר לו זה, תקשיב, דפק לו בלילה, תגיד לו, אמר לו שמה אתה רוצה, אמר לו, תקשיב, במיני וזה, יש מצווה וזה, המגן רוצה, אמר לו, לא תודה, אמר לו, לא תודה, אבל תודה רבה שיצאת לי. לא תודה. טוב, מגד, קשרי לי, נראה איתה, הוא לא רצה. ובסדר, מה עם המחת? אמרתי לו, מה עם המחת? אמרתי לו, מה עם המחת? מה, הוא לא יהודי? מה, הוא יהודי? אבל הוא לא שומע את זה. אמרתי לו, אז מה? מה זה, טובתך הפרטית ארבע מינים? לא הבנתי, אם אתה כבר בא, מק, ממה, מגד המחת תודה, הוא לא רצה, אבל המחת תודה. מה עם המחת? לך למחת. הוא יכול, הוא עוזר של הרב, הוא יכול להסתובב בגזרה. הלך למחת, המחת היה שם חיכה קצת, נכנסנו לו מחת וזה ארבע מינים וסוכות וזה, אתה רוצה? הוא אומר לו, כן.
נתן ארבע מיני, ואמר לו, טוב, תודה רבה לך שבאת אליי, שמח. אמר לו, אמר לי, וואי, אתה לא מאמין, המחד וזה, נתן ארבע מיני, שמע, לא מאמין שעשיתי את זה וזה מטורף. לא, אמרתי לו, מצוין, עכשיו תדע לך, מה עשית? וזה ארבע מיני, אמרתי לו, אתה לא הבנת כפרה. אתה חיזקת את צהל. מצוות זה לא פרט. זה בניין האומה. תפילין זה לא פרטי לדתיים, זה בונה את האומה. כשרות זה בונה את האומה, זה שומר על החיילים, זה שומר על הרווק, זה מזווק את הרווקים והרווקות, את הקרים והקרות, זה מביא להם ילדים, חולים וחולות זה מוציא מבתי חולים. תפילות, מצוות, הלכה, ציצית, נטילת ידיים, אשר יצר, זה לא פרטיות. זה טובת האומה. זה, צריך לתפוס את זה. אני עושה כי צריך, אני סמן וי. אל סמן וי, אל סמן וי, תהיה יהודי שמבין שכל מה שהוא פועל במצוות, בתורה, ביראת שמיים, זה בונה את כל האומה, את כל המדינה, את כל הצבא. זה מציל אותנו מצרות, ומוסיף הרבה ברכה ושפע לעולם. חיזקת את כל הגזרה. המחת נטל ארבע מינים, החטיבה יותר שמורה. החטיבה יותר תאורה, חטיבה יותר מצליחה, כי המחד נתן ארבע מיני. הבנת אחי? כן, תודה, ברוך תהיה. חבר'ה, אתם לא עושים טובה לעצמכם, שאתם מבקשים מנחה. זה פלוגתי, זה... כמו עם הקידושים שזלש עושים, אחרי הארוחה, לא, כדי שלא ישבו... זה לא פרטי אבל! נכון, זה מה שאני אומר. כמו הקידושים, כמו הלימוד גמרא, כמו השיעורי זום, כמו הכל, כמו כל מה שאנחנו עושים. כן, ודאי, זה לא פרטיות. נכון. לא, אתה יודע מה קורה בצבא בערב שבת? אתה יודע מה קורה בערב שבת בחדר אוכל הצבאי? כל החדר אוכל עומד ומחכה לקידוש עם קומטות על הראש. נועל. בבוקר בדרך כלל ישנים. לא, שאתה מתפלל ומנקים. הם שמחים. כי הם שמחים שאתה יהודי רציני שנפל שחרית ואז חוזר אליהם באהבה ונותן להם את הלב ובעין טובה ודן לקו זכות ומלא מרץ. הם יודעים שהיהודי הזה הוא רציני. הוא התחיל את היום שלו בשחרית ולכן הוא גם יש לו מוטיבציה, ולכן הוא גם במדסים אש, בברור אש, בבחמס אש. בחמס זה בוחן מסלול. אתה יהודי! אז כמו שחשוב לך תפילין, חשוב לך להצליח בברור, כמו שחשוב לך ציצית, חשוב לך להוריד חצי דקה בבוחן מסלול, כמו שחשוב לך שחרית מנחה ערבית, חשוב לך להיות מקצוען במטווחים. זה דבר אחד, זה לא שני דברים. אתה, שאלה מצוינת, קורה? כן, שאתה, יש לך מציאות שאתה לא באורות, וקורה הרבה שאתה בצבא, אבל מה שקשור להלכה, כשאתה נמצא באיזה פעם אחת, כל הגדוד עצר בגללי, באיזה תרגיל שעשינו תרפל ככה, ותרגיל פלוגתי, והגדוד כזה, כאילו היה שאתה בכמה תרפלים, היה תרגד, אבל כל פלוגה הייתה בפני עצמה, ופרץ לא יפעל שחרית, כי לא נתנו לו זמן. אז הבן אישי אמרו, שקט, שקט, לא נורא, נו, אמרו להם עוד מעט, עוד מעט, לא עוד מעט, עובר זמן תפילה, עכשיו שחרית, אני לא ממשיך ללכת. או, מה אתה עושה? כל הגדוד, כל התרגיל, זה תרגיל, זה לא מבצע, זה תרגיל. מה קרה לה? כל היה זמן? מה עם שחרית? אמרתי, אני לא הולך. כל הגדוד עצר, התפללתי והבן אישים עשו מניין. מה קרה? למה שתקתם? לא הבנתי. חיכיתם שיעבור זמן תפילה? זה לא דבר פרטי שחרית של פרץ ושל המחלקת ביני ששתקה. זה טובת הגדוד, זה טובת המדינה, זה לא פרטי. אני לא עושה את המצוות כי זה פרטי. רגע, רגע, לאכול היה זמן? עצרו לאכול, נכון? ארוחת בוקר אכלו, אז מה, לא הבנתי, וזה לא אוכל, זה אוכל של כלל ישראל. ואם לא יוצא לאכול... משהו אחר, איזה מבצע אמיתי, אז גם אני לא הייתי מתפלל, כי לא הייתי צריך להתפלל עם זה, אני עוסק במצווה, פטור מן המצווה. אבל לאכול עד זה 10 דקות אולי... גם זה, כמה זמן לקח לנו? 20 דקות? לא,
לא מעכב, תמיד גם כולם ברכו אותי, אתה יודע למה? מה עשו כולם? התאפצו של החיים, אתה יודע מה זה? באמצע זה את ה-20 דקות אתה מקבל כזה שינה מתוקה. ברכו אותי כולם. לא, זה פנאט, סמכו, מה פנאט? עמדתי על שלי. המפקד שלי פעם זרק איזה קללה. סקתי לב ככה כאילו, אני יודע להיות רציני גם. לא, סליחה, פרץ. אמרתי לו, לא, סליחה, פרץ. זה לא פרטי, אחי. זה לא אני. אנחנו ישראל קודש. זהו, אין סליחה, פרץ. במילואים בכלל, מה אני עושה להם? חבר'ה שהם נשואים עם ילדים, הם מדברים על בחורות? לא מתעסקים איתי. לא אין דבר כזה, אחי, אתה נשואים עם ילדים, איך אתה מדבר? לא, סליחה, פרץ. לא, סליחה, פרץ! אשתך והילדים, אתה גנוב! מה עם הבית שלך? בתורה שלך? מה, זה פרטי? מה אכפת לי ממנו? שיעשה מה שהוא רוצה. בגזרתו. זה לא גזרתו. זה ספינה אחת כפרה. חור בחדר שלך מטביע את הספינה כולה. מצוות מעלות את כל הכל. הוא מתעלה וכל העולם מתעלה עמו. זה משהו פרטי? אני רק מסיים את זה, טיק טיק ואני נוסע, זהו, רק אני קורא איזה זריז. אחרי שחובת הכבוד יתמלא, יבוא התוף לפני רגע שחיבה לדעת, אשר היא דבר נמנע. אם הכבוד לא יהיה קודם, לא. ואחרי שכבוד והחיבה יבוא, אז יבוא זמן לעסוק בקרת הדעת, שלא תוכל להביא את התולדת הרצויה, כל זמן שהכבוד והחיבה לא יוצאו מן הכוח אל הפועל. זאת אומרת, כבוד הדעת, חיבת הדעת, ואז אומר, אתה כבר מכבד? אתה כבר מחבב? אתה מכבד? אתה מחבב? בוא תכיר, בוא לקבלת שבת. והם אוהבים את זה, בוא, מה אני אומר לכם, אתם לא מבינים צימאון יש. רק אל תהיה כזה, לא רוצה, אני לעצמי, זה... אוי, מה עם השחרית שלי, מה עם... זה לא שלך! בכלל ישראל, תבוא תגיד את עצמך, לא ב... חייב. תסביר את עצמך בטוב. ו... דבר אחרון, אחרי שיש כבוד, חיבה, הכרה, ממילא יבוא? קיום. קיום. אומר הרב ככה. ורק אחרי ההכרה שתבוא אחרי הכבוד והחיבה, יכולים אנחנו לקוות לקיום הדת, לאור של תשובה שתופיעה על כל אחינו מקרוב ומרחוק, לשוב לצור אישה מסגבם, וזה ההבטח של הגאולה וגנוז. אשרי איש שיקח חלק בהרצאתה של ברכת שבת, עלינו שאור השם עליהם יראה. אנחנו, כשאנחנו נבוא לדור הזה, לא מתביישים להתקרב ולקרב אותם. לא לבוא להגיד, אני לא, כשאני לא אתקלקל. לא! אתה לא הולך לצבא בתפיסה שאתה לא תתקלקל. אתה הולך לצבא במקום שאתה הולך לקרב יהודים. איך? על ידי הבוחן מסלול שלך, על ידי הברור שלך, על ידי המטווחים שלך, על ידי השחרית שלך, המנחה שלך, הערבית שלך, על ידי החלפה שאומרים בזמן, שתי דקות קודם. על ידי משלוחי מנות שתביא, על ידי עוד אימון שתעשה כמו שצריך, על ידי עוד שאתה תהיה מחובר לנהגי טיוליות שתתן להם מילים טובות, וכל החיבור של התורה ויראת שמיים וטהרה יחד עם הפעילות המבצעית והאימוניים, הם ייצרו לך אישיות כזאת שכולם יכבדו אותה, אחרי זה יחבבו אותה, אחרי זה יכירו אותה, ואחרי זה יקיימו אותה, או הם, או בניהם, או זרם. כי אתה חי טוב וטהרה ותורה, בעזרת השם נעשה ונצליח.